המעשה לא מן הראוי בכלל. נכנסה פה אישה, אני אפילו לא יודע בדיוק איך היא נכנסה מבחינת הבידוק הביטחוני. מן הסתם כנראה שהיא נכנסה עם גדים, ורק לאחר מכן הורידה אותם. בכל אופן המעשה היה שהיא... היא באה לפה, התפשטה בפתאומיות, בשום רגש, בשום דבר. הבחורה הזאת עשתה את זה בגלל שהיא הייתה צמאה לתשומת לב. הייתה לעורר איזושהי פרובוקציה מול מירי רגב, כל נושא העירום וההתנגדות שלה, שלא מכניסים את זה לאומנות. כשירדתי אחריה להתלבש, היא קראה גם את הבגדים. זה נקרא התערטלות, זה ביזוי הכותל, זה ביזוי השם לכל דבר. זה תמועה במקום הכי קדוש בעולם. פרובוקציה מעניינת. מעניין מה היא ביקשה להשיג בזה. כמעט וממש נכנסה לתוך המתחם של הדברים. זאת חלאה זאת, זאת לא בת אדם. אם הייתה בת אדם לא הייתה עושה את זה. די לפייק ניוז. תחשבו טוב לפני שאתם משתפים.